שלום. היי, אנחנו נוסעים לטביליסי, או טביליסי, או טביליסי, או טיביליסי. כולם אומרים את זה אחרת. טיביליסי. טיביליסי. אנחנו עייפים, אבל הפעם רואים את זה פחות מאשר בוולוג של ורשה. אנחנו פה ערניים. יריקות. סקסים שמקסים על הבוקר. אנחנו נוסעים לחתונה של חברים שלנו, ואני כנראה הולכת לתעד את הכל. המלצות למקומות מגניבים וכאלה. אז נסיעה טובה. נסיעה מעולה. בוקר טוב, היי. בוקר טוב. זאת ירדן. זוזי מפה. הנה ויקטור. זה המקום שלי. הנה, את יכולה לבוא עכשיו. זה איליה. עכשיו, הנה. כן, הנה, יש לך קצת מקום. היי, בוקר טוב. וואי, אתמול היינו גמורים בקטע אחר, אז אפילו לא הספקתי להראות לכם את המקום המהמם הזה. ממש יפה פה. זה לא בתוך טביליסי, זה בתוך חווה שנקראת צודורטי. נשמע קצת איטלקי, אבל לא. צודורטי. אחלה מקום. יש כאן סוסים. סוסים! קלטו את הסוסים, כאילו הם פשוט מטיילים כאן. שם החדרים שלנו. תראו, זה ממש נוף בערים ויפה פה בקטע אחר. זאת האורווה, נראה לי. ושם למעלה שאר החברים והמשפחה של הבני זוג. ישנים ונמצאים שם. יש כאן אופציה גם לרכב על סוסים במתחם הזה. אנחנו נוסעים, הנה רונה, אנחנו נוסעים לשוק לילו, לילו מול, יש לנו נסיעה קצת ארוכה, אבל לא נורא, הרבה אנשים ממליצים ללכת לשם לקניות, ושמאוד זול שם, ושיש שם הכל, אז האמנתי להם, ולשם אנחנו נוסעים, כמו שיהיה כיף. הגענו לילו מול. אוקיי, אז שכחתי לגמרי שאני עושה ולוג ושכחתי לצלם את הלילו מול, אבל יש מצב שנחזור לשם. עכשיו עצרנו באיסט פוינט והי, ואנחנו הולכים לאכול. הזמנו כבר אוכל ואז חזרנו לקנות בדנקין דונאטס. למה לא לקחת שקית, דרך אגב? ואז אנחנו חוזרים למסעדה כי מחכים לנו שמה. זה היתרון בלנסוע עם קבוצה גדולה. כי כשאנחנו רק זוג, אז כזה, טוב, אנחנו תקועים במסעדה. אבל עכשיו אפשר פשוט לתקוע אנשים אחרים במסעדה. זה לא נשמע טוב, לא משנה. אני אחתוך את זה מהסרטון, או שלא. אכלנו בארוחת צהריים. ממש טעים פה שאין דברים כאלה. ככה היא נקראת, ככה היא נראית. זהו, ירדן, את כוכבת הוולוגים שלי. כן. את אומרת שאני אצלם אותנו. אני מצלמת רק בווידאו. אנחנו באיסט פוינט, תראו איזה מזרקה יפה יש מאחוריי, איזה יופי. הנה מקדונלדס הענק. יש פה H&M וטרה נובה, סטרדיווריוס, ואיך קוראים לדבר הזה, לא זוכרת, אלדו. לא, יש עוד משהו של של הבגדים, ברשקה. H&M זה היה הראשון שאמרתי. בדקתי כמה עולה פה הדאבל וויר של אסטי לאודר, חר המחיר, לא שווה בכלל.
יוצא איזה 170 שקל. אנחנו נמשיך לטייל ואני אמשיך את הבלוג מהפלאפון של ויקטור בגלל שנגמרת לי הסוללה. זה גשר השלום, שם למעלה זה הפוניקולר של טביליסי. הגשר הזה נבנה בשנת 2008 אחרי שהייתה מלחמה עם רוסיה, והבנייה של הגשר הסתיימה בדיוק מתי שהמלחמה הסתיימה, אז הם קראו לו גשר השלום. ממש יפה. יש מלא כלבלבים ברחוב שמטיילים חופשי, מסמנים להם את האוזן כדי להראות שהם נבדקו, וככה יודעים שהכלבים הם בריאים ולא מסוכנים. אוקיי, אנחנו ברכבל ותכף נתחיל לנסוע. תגידו שלום. תגידו שלום. ביטוק מילי. הנה אמא של גיאורגיה, ביד אחת היא מחזיקה חרב וביד השנייה היא מחזיקה כוס יין. אני אראה לכם. היא מסמלת את גיאורגיה, שמי שבא לשלום היא מגישה לו את היין, ומי שבא בשביל להילחם אז היא תהיה מסוגלת לתקוף אותו עם החרב ללא שום בעיה. מתה על הסמליות הזאת. בחיים לא ראיתי פסל כזה גדול של אישה. בחיים. אני באמת רגע מרגש. מי שמכירה אותי יודעת. אתן יודעות. הגענו לשכונה הכי עתיקה של טביליסי. וטביליסי גם קראו עיר מרפסות. עיר המרפסות, טביליסי נקרא. אבל בכל האזור הזה, מתחת לאדמה, יש מים גופרים חמים. אנחנו מחממים את הספה, וחם ככה. רגע, איך קוראים למלך שגילה את הסיפור? וכתן גורגסלי. וכתן גורגסלי? לפני 1500 שנה. הבנתי. הוא קלט שהספור שנופלת למים חמים היא מתבשלת. נכון. מגניב. ומי זה אומר שפה הוא רוצה לעשות חמם? עד עכשיו רשום על זה חמם למלכים. וואו. איפה? פה. זה? גם זה יש כמה. כל אלה, זה כאילו המרחצאות החמות. מגניב. יש את המבנה הזה ששמה, שהוא מהשלטון הפרסי בגיאורגיה, ואז ממש רואים את העיצוב. אהבה על הקירות, ששמים פה מלא מנעולים. בחורף כל המים פה עם קרח קפואים, וזה יפה, ותראו, יש את הגשר הזה שהוא מוזהב מרוב המנעולים שיש עליו. זה יפה.
וואי, איזה יפה. היי קובלבי. אנחנו עוברים ליד כיכר החירות. אין כסף, אין כסף. מדרגות לעלות. הגענו לתצפית. מהפוני קוליור. למטה אתה יכול מסתובב לי ככה? איזה? כנסיית סמבה. מקום. איך? כנסיית סמבה. סמבה? לאן אנחנו הולכים? אנחנו בבלוג? אנחנו הולכים להצטלם לסרט היום. היי, מה רשום שם? פארק היורה. ג'ורסיק פארק. לפארק של יורה. ג'ורסיק פארק. איפה יורה? בזמני. סיימנו לאכול במסעדה של הפוני. פוני קוליור. ועכשיו אנחנו המשכנו לפארק. איזה פרצופים כולם עושים במצלמה, כאילו מה? יש פה מין פארק שעשועים מגניב כזה? נקרא מטצמינדה? ויש פה גלגל ענק שהוא על הר הירדן. הר הירדן. אמרתי היי, ירדן. הר הירדן. ראשונה שהם משתתפים בבלוגים, תסלחו להם, הם קצת מתרגשים. שריק, שריק. תראי את הלב שלי דופק. אין לי מילים. הנה הגלגל הענק. תראו איזה שרופים הם מהשמש. וואי, במצלמה רואים את זה, מה זה חזק. כן? למה ככה חזק? למה ככה חזק? פרי וויפי, יש פרי וויפי. וויפי. יש בו? ביי ביי לבבונים. עכשיו אנחנו ניכנס לגלגל הענק. שחם בטביליסי, כנסו לגלגל הענק. נעים פה בטירוף. נכנסנו והיינו באלה מהמזגן. תעלה למעלה ותראו את הנוף. שלום. זה ממש מפחיד. ואנחנו אפילו לא הכי למעלה. זה שיו. שדרות רוסטבלי, וזה האופרה של טביליסי. זה הבניין של האופרה. יש פה קצת אופטלנית. יש גם אמבולנס? אנחנו מטיילים בקניון גלריה. רוב הדברים כאן הם די יקרים, אבל מצאנו כמה דברים חמודים. יש פה איזה 5 קומות, נכון? נכנסנו גם לסופר, קנינו יין גיאורגי ומים. מים זה מאוד חשוב. וכמה חטיפים כזה בקטנה. וזהו. נמשיך לטייל קצת. אחר כך יש לנו את הסבב ברים. אני מקווה שיהיה ממש כיף. וכן.